אני כבר על הבמה, כולם כבר על הבמה. פעם ראשונה שאנחנו עושים הצגת ילדים, ועוד אוסקר ויילד, והעיניים של כל הילדים מסתכלים עלינו. והאור עולה, הענק וגנוע פרימיירה. מחכים לקיו של השיר פתיחה. אני מסתכל על הפסנתר, ואני קולט שגם יואב וגלי מסתכלים על הפסנתר. כולם שואלים את עצמם את אותה שאלה. איפה אנדרי קולט את הפרימיירה? אז אני יורד למטה לחפש אותו באחורי הקלעים, אני מגיע לשם ואני שומע את כל הילדים צועקים לי מבחוץ, וחושך, אני לא רואה כלום, כן? אני לא מצליח לראות שום דבר, שפתאום אני קולט אותו שם בפינה, יושב. אז אני מנסה להגיע אליו, אבל יש מלא דברים זרוקים שם על הרצפה. ואני קולט את כל התחפושות הזרוקות ואת הפרוז'קטור הזה של אבי, שכבר אמרתי לו 16 פעם להעיף כבר מהחדר. וכל פעם הוא שם אותו במחסן, ואיכשהו שנייה אחרי זה חוזר לשם, ואנשים כל הזמן נתקלים בו, ואני קולט לשיניים התותבות של ילנה, ואני נתקל בפרוז'קטור, ואני נופל על השיניים של ילנה, עם ננעצות לי ביד, ואנדרי צוחק, כי עם הצחוק הרוסי הגדול הזה, אתה יודע? קיצור, אני מגיע אליו, אני מנער אותו, אני אומר לו, אנדרי, תעלה לבמה, ואנשים מחכים לך, הוא מסתכל עליי במבט מטומטם כזה, אני אומר לו, אנדרי, אנחנו לא יכולים להתחיל את ההצגה אם אתה לא עולה עכשיו. והוא צוחק. ממשיך לצחוק לי. עכשיו, אני לא מאמין, באמת, אני לא מאמין שזה הפסנתרן שלקח לי. גם אני מנגנת על פסנתר. בקיצור, אני סוחב אותו איתי, אני גורר אותו, אנחנו סוחבים את השיניים התותבות של ילנה, את הפרוז'קטור של אבי, את הפרוז'קטור של אודי, את השיניים, את התחפושות. מגיעים לסוף המסדרון, אני פותח את הווילון, צועדים צעד אחד פנימה. בשקט. אנחנו לוקחים ביחד נשימה עמוקה, והוא הולך לו לאט, כאילו הוא הבן אדם האחרון בעולם. יושב, מתחיל לנגן. מכירה אותו מאיפה? הוא מוכר לי מאיפשהו, אבל אני לא מצליחה להיזכר. אני רק כאילו מכיר אותך, את לא זוכרת מאיפה? לפעמים זה קורה לי שאני פוגשת מישהו. זה לא משנה כמה דברים עשינו פעם, או איזה דברים עשינו ביחד. אנחנו פשוט נניד בראש אחד לשני ונמשיך הלאה. כמעט כמו שני זרים. אני לא קופצת מפה. בטח שאת קופצת מפה, מה את דואגת? תגידי. לא. אנה. אני לא קופצת מפה. אנה, את סומכת עליי? יאללה, קפצי. יאללה, מכונה? תני לי יד. 3, 2, 1. לא. נו, יאללה, עוד פעם. שוב. אוקיי. 3, 2, 1. אני אוהב אותך! אתה יודע מה? בוא נקפוץ שוב. יאללה. בואי. 3, 2, 1. אני אוהב אותך!
יאללה, הביתה? אולי נקפוץ עוד פעם. אני נוסע. אני יודעת. בוא נלך לקפוץ שוב. שתיים, אחד, אני אוהב אותך! מאז עברו לא מעט שנים, ואני חזרתי מניו יורק לתל אביב. מדי פעם היא חולפת על פניי ברחוב ומנידה בראשה, כאילו שפעם הכרנו. אך הקיץ ההוא, הסיפור של הליכתנו יחד אל המזח, לא נשכח. בשבילה הרי הוא הזיכרון המאושר ביותר והנוגע ללב ביותר בחייה. ואני כבר התבגרתי מאז. אבל עד היום לא מובן לי לשמה אמרתי את המילים ההן. לשמה היטלתי.